לה ראש מדהים, אבל לב ענק. וכשהיא מבצעת משהו, אז יש את המיקס בין שניהם. וזה מה שעושה אותה. אני אציל לך רגש חדש, חזק יותר מעבר. לא יכול להיות לא אמיתי כשזה על הלילה שלך. אין כאילו להגיד, אני צריך לחשוב על מה להתחבר. אני רואה את הפרצוף שלה מולי, רק מה? כל פעם הייתי בוכה. היה צריך לעצור את ה... את הטייק מחדש, כי אסור היה לחשוב, הייתי צריכה לחשוב על רשימות קניות, דברים כאלה. יש שם רגעים שהם כמעט בנאליים, כאילו, אני תבכי, אני אסתכל לשמיים שיעלם הכאב, אבל זה כל כך נכון. מה קורה לך? מה נולד בך כשאתה צריך להתמודד עם כזאת אהבה?